אז שלום וערב טוב לכם בבית, מהקאמפ נו, ברצלונה נגד קאדיס. 90 דקות מסקרנות במיוחד, כאשר הקבוצה של צ'אבי ממשיכה את המסע שלה לעבר החזרת תואר האליפות, וניצחון יחזיר גם את הפער ל-8 נקודות אחרי שריאל מדריד צמצמה אותו ל-5. מספרים של פרן תורס העונה, בסך הכל 2 שערים בליגה הספרדית. קריסטנסן מחזיר את זה לפרן, עוד הגבעה אל הרחבה, זה כדור טוב, ואריק גרסיה נוגח החוצה. הגבעה נהדרת של פרן תורס, כדור חד מסורב לפינה רחוקה, אריק גרסיה עם נגיחה לא הכי מוצלחת. לדעתי יש כאן נבדל, היה כאן נבדל של פרן תורס. ארסה מנדיה עם הכדור החופשי של קאדיס, לואיס הרננדס נוגח אל המרכז, בונגונדה נבלם לקרן, וזה היה תרגיל נהדר של קאדיס בכדור החופשי הזה. מוצאים את לואיס הרננדס בפינה הרחוקה, הוא עומד לבדו, מוריד יפה לתאו בונגונדה. איזה סגירה נהדרת של קריסטיאנסן, וואו, לוקח פה גול אולי. לוקח גול, כן, אני מסכים איתך, הוא לוקח פה גול. בונגונדה אל הכדור, אלכס, וזה בחוץ. אבל קאדיס מראה לנו שהיא מסוכנת, למרות התדמית שלה. אריק לעברו של בלדה, סרג'י רוברטו משאיר לאנסו פאטי, לבנדובסקי נגיע יפה בכדור, אבל גבי לא הצליח להגיע. מי שכן מגיע זה קריסטנסן, ועכשיו פרן תורס על סף הרחבה, אז ננסה לזרוק שם את ארסה מנדיה, עדיין פרן תורס, עדיין פרן תורס, החוצה. איזה פעולה נהדרת של פרן תורס. צריך לתת קרדיט לקריסטיאנסן שנותן לו את הכדור, אבל יופי של נחישות, יופי של טכניקה של פרן תורס. נכנס טוב למשחק פרן תורס. פה גובר באחד על אחד, פה שוב פעם באחד על אחד, ומייצר בעיטה עם רגל שמאל, מנסה למצוא פה את הפינה הרחוקה, בעיטה לא מספיק מדויקת. פרן תורס, לבנדובסקי, שוב שניים איתו כל הזמן, אסקלנטה בא לעזור שם לפאלי, מסגירה על לבנדובסקי, ובינתיים זה עובד. אוקמפו, חילוץ יפה של גבי, פרן תורס, גבי שוב, עכשיו הכדור לעבר סרג'י רוברטו, לדסמה לא עוצר טוב, ועכשיו בלדה יכול להמשיך, בלדה, הנה ביטה החוצה. זון יפה של סרג'י רוברטו, עדיפה לא אופיינית של לדסמה. עדיפה לא טובה של לדסמה. כן, לא אופיינית לו. הוא לא החליט אם הוא רוצה לקלוט את הכדור או להדוף אותו, ולכן יצא משהו בין לבין. הביתה האחרונה של בלדה מיותר לדבר. עכשיו די יום. פרן תורס הוא הכתובת. הוא עבר גם את גבי וגם את פאטי. קאדיס מצליחה להרחיק לא להרבה זמן. תחת סוף של קריסטנסן, וזהו שוב פרן תורס, ועוד אגבה אל הרחבה, וזה לא נכנס. לבנדובסקי מחמיץ. כדור מצוין של פרן תורס, ופרן, השחקן לדעתי הכי טוב של ברצלונה זה קריסטנסן. חלץ המון כדורים, תראה, בחצי המגרש של קאדיס. יש פה כדור רוחב נהדר לפינה החוקה, אין כאן נבדל. הזדמנות טובה מאוד ללבנדובסקי להפקיע. פאטי עכשיו מול לואיס הרננדס, חוזר אחורנית. סרג'י רוברטו, קונדה. האם נקבל פה גול לפני הירידה להפסקה? פרן תורס מול ארסה מנדיה, עובר אותו בקלות. עדיין פרן תורס, עדיין פרן תורס. איזה גול! כן, סרג'י רוברטו, וכל הכבוד לפרן תורס שמייצר פה שער נפלא בזכותו בלבד. פעולה אדירה של פרן תורס, גם האחד על אחד, איזה שינויי קצבים, איזה יופי של התמצאות במרחב, פעולה גדולה שלו, פעולת הכנה נפלאה, פורמת את הגנת קאדיס. סרג'י רוברטו עם הצטרפות נפלאה מקו הקישור לעומק רחבת קאדיס. תראה איזה אחד על אחד פה יפה, נכנס למרכז, פה חותך חצי לאיזה יופי, לא עוד אחד, פעולה גדולה.
פעולה גדולה, פשוט פעולה גדולה פה של פרן טורס, שהוא מפתיחת המשחק השחקן הכי טוב בחוליה הקדמית של ברצלונה. עוד אחד על אחד, פה שוב פעם אחד על אחד, על שטחים יחסי קטנים, וגם כדור רוחב נהדר, הוא מאתר פה את לבנדובסקי, שלרוע מזלו נעדף על ידי שחקן ההגנה של קדיז, אבל סרג'י רוברטו מצטרף כמו גדול מקו הקישור לעומק רחבת קדיז, ומעלה את ברסה ליתרון מאוד חשוב, שים לב על סף הירידה למחצית. סיון אחרון של קדיז לפני ההפסקה, ניסה מאבד שינוי משקל. גונדה מצליח לעבור, לא להרבה זמן, ועכשיו פרנקי. האם ברסה תצליח לתת פה את השני? סרג'י רוברטו מתקדם, עדיין סרג'י רוברטו, עכשיו המסירה, לבנדובסקי, לבנדובסקי, איזה גול! רוברט לבנדובסקי, 15 שערים בלליגה, מלך השערים, ו-2-0 לברסה, תוך 2 דקות. סרג'י רוברטו עם פעולה גדולה, סרג'י רוברטו הפקד השער ראשון ומבשל את השער השני. שים לב, עושה תנועות נהדרות מקו הקישור לעומק רחבת ה-16 של קדיז. זאת לא הפעם הראשונה וזו הפעם השנייה, זה בא לו בטבעיות, כי אני חושב שזה התפקיד האמיתי שלו בקישור ולא כמגן ימני. מגן ימני הוא יכול לשחק לעתים רחוקות כשבאמת חסר שחקן בתפקיד הזה. שים לב איזה יופי של דריבל, הוא מאתר את לבנדובסקי. לבנדובסקי זה שער, לדעתי גם יש פה חלק בשער הזה של דזמה, עם מיקום לא טוב שלו, תגובה גם מאוד מאוחרת. איזה ביצוע של לבנדובסקי, לבנדובסקי חייב את הטיפה, אתה יודע, מרחק שנותנים לו לייצר את הבעיטה, את העוד חצי שנייה, וזהו מספר אחד. וכך יורדת ברצלונה אל המחצית עם 2-0 על קדיז, עם 2 שערים מאוחרים, אחד סרג'י רוברטו, אחד לבנדובסקי. עד כמה היא קבוצה טובה מנצ'סטר יונייטד העונה? גבי, מקטנה הזו, לבנדובסקי? כמעט. ולא היה נבדל. למרות הטענות של אנשי קדיז, לדעתי יש עבירה של גבי פה, שים לב עכשיו, זה מה הוא עושה. אין נבדל. קריס רמוס מסתובב. או, איזה יופי של פעולה. וקריס רמוס כמעט מפקיע, איזו הצלה של טרשטגן. אמרתי, קריס רמוס, הבחור הזה לא פרייר. איזה פעולה גדולה שלו, שים לב איך הוא מסתובב פה יפה מאוד על המקום. איזה יופי של הטייה ואיזה פתיחת צעת נהדרת. מצליח לייצר תחת לחץ גם יופי של בעיטה. וטרשטגן, הצלה נהדרת, נפלאה פשוט. טרשטגן יוצא ומקדים גם עכשיו את קריס רמוס. עוד ניסיון של קדיז עם אלכו. אלכו מצליח לעבור על הקו, מגיע לקו הרוחב, הקבעה טובה. הכדור הזה יוצא מהרחבה וחוזר עכשיו לאלכס. ואלכס מעלה איזה שוב, וקריס רמוס נוגח החוצה. פעם יציאה לא טובה של טרשטגן, היה לו מזל גדול מאוד. רמוס שוב פעם מתמקם יפה מאוד, מצליח גם לנגוח, רק כשהנגיחה שלו מעל המסגרת. תראה את היציאה פה, יציאה לא טובה של טרשטגן. רמוס עשה פה פעולה פשוט אדירה, תראה את תחת לחץ, הוא מצליח לייצר, וואו, איזו הצלה נפלאה של טרשטגן. אינסטינקט נהדר. לואיס ארננדז סורק את כדור החוץ אל הרחבה, אריק גרסיה מחריק, וזהו שוב לואיס ארננדז. עכשיו הוא ינסה להגביע, זה הרבה יותר טוב, וזה בקורה. לוסאנו כבר הכניע את טרשטגן, אבל לצערו זה לא צולל פנימה, וזה עוד ניסיון של רמוס עכשיו. שים לב כמה פעמים אמרנו רמוס מהרגע שהוא נכנס, וגם לוסאנו, שני שחקנים בחלק הקדמי שנכנסו כמחליפים, עושים עבודה מצוינת. יש כאן נבדל, אין כאן נבדל, אין כאן נבדל, נגיחה טובה מאוד של לוסאנו. כן,
אבל צריך גם לקחת בחשבון את, את רצף המשחקים שיש, את כמות המשחקים, את העומסים. צריך לעשות פה חלוקה ורוטציה חכמה ונכונה של צ'אבי, שעושה את הדברים בצורה מאוד מאוד מושכלת. אני מאוד אוהב את מה שאני רואה מברצלונה, גם במשחקים פחות טובים, מוכיחה אופי ועוצמות. ניצחון חשוב מאוד מבחינתה. פרן טורס, המצטיין של המשחק.